ההבדל בין רצון מטרתי לרצון סיבתי. כאשר הסיבה מעוררת אותנו, אז החיסרון שלנו מעורר אותנו לעבודה. כאשר המטרה מעוררת אותנו, אז דווקא המקום שלו אני רוצה להגיע, הוא מעורר אותנו. אם אדם רוצה להתחקות על דרכי הקדוש ברוך הוא, כדי להיות דומה לו, אז הוא צריך להיות אדם מטרתי ולא אדם סיבתי. להיות אדם מטרתי זה אומר שהאדם יפעל כדי ללכת קדימה, כמו הבורא. רוב בני אדם עובדים בלכבות שריפות. כואב לי אז אני צריך לתקן. אני לא בריא אז אני הולך לרופא. מישהו הרגיז אותי אז אני פועל כדי לעצור את הכעס הזה. במקום לקבוע מטרות קדימה, וזה נקרא מדלג על הערים, מקפץ על הגבעות. אז הנה למדנו היום איזשהו סוג של עבודה, אנחנו רוצים להיות עם רצון מטרתי כמו הבורא, ולא לעבוד רק עם רצון סיבתי. אם יש לי רצון סיבתי, אין לי ברירה, אני אעבוד דרכו. אבל זה נקרא דרך איסורים. המטרה שלנו היא לדבק בבורא, לאהוב את הבורא, להיות אוהבים בינינו. אם זה מה שיניע אותנו, אז נהיה אנשים אידיאליסטים, וזאת הדרך הנכונה והראויה לעבוד. וזה אנחנו לומדים מזה שהבורא ברא את הבריאה כדי להיטיב לנבריו, לא כי היה חסר לו משהו, וזה מה שהפעיל אותו, אלא כי הייתה מטרה קדימה. ככה אנחנו צריכים להבין את רצון הבורא, וככה אנחנו צריכים לפעול ולרצות להיות אנשים מטרתיים. גם אם זה לא אפשר תמיד, כדאי ככה תמיד לשאוף כדי לפעול.